אנחנו פותחים, איך לא, בחקיקה המשפטית והמחאות שנגדה. אם המציאות לא מספיק משובשת, מארגני מחאות קפלן הודיעו על יום שיבוש נוסף בשני הקרוב. תמר אלמוג, כתבתנו, שלום לך. שלום יערה, ערב טוב. מה צפוי לנו שם? אז יום שיבוש, יום התנגדות, כמו שהם מכנים זאת מארגני המחאה, צפוי כבר ביום שני, אבל כל השבוע הבא, יערה, המודיעים מארגני המחאה יהיה בסימן של התנגדות לחקיקה. אנחנו צריכות לזכור, מדובר בשבועיים אחרונים לפני סיום מושב הקיץ של הכנסת, והמוחים רואים בכך באמת הזדמנות אחרונה לעשות איזשהו שינוי. כל זה קורה כשכמובן ברקע עילת הסבירות שמתבטלת לה בחקיקה, ריכוך לא היה שם, להפך אפילו איזושהי החרפה, אחרי שאתמול ראש האופוזיציה לפיד הודיע שהוא יעתור לבגץ אם הוועדה לבחירת שופטים לא תכונס, אז שינו עוד סעיף בחוק המוצע בין הקריאה הראשונה לבין הקריאה השנייה והשלישית, שבו בעצם גם לא תהיה ביקורת שיפוטית לבגץ בעניין הזה. כן, או לפחות מנסים לשנות אותו. אז הדבר הזה נתפס כהחמרה. כן, מנסים, זה הניסיון לאחד השינויים בחוק הזה, את מכירה את זה טוב ממני, ו... אז לנושא שאת מכירה ודאי טוב ממני, אפרופו בגץ, לכאורה חדשות טובות לכמה ממובילי המחאות האלה, כשבגץ החליט היום לדון בעתירה שמבקשת לפסול את ראש הממשלה מכהונה לא פחות בשל הפרת הסדר ניגוד העניינים המשפטי שלו. בואי תזכירי לנו את הפרטים כאן. אז כן, צריך לומר כן, אבל גם לאלה שממהרים לשמוח וגם לאלה שממהרים להתעצב לליבם ולתקוף את בגץ, זאת רק החלטה שאומרת בעצם שהדיון בעתירה הזאת, עתירה שהגישה עורכת הדין דפנה הולץ-לכנר בשם מבצר הדמוקרטיה, הדיון הזה יהיה בפני הרכב. במילים אחרות, לא מגלגלים את העותרים מכל המדרגות. האם זה אומר שאחר כך בגץ יודיע שראש הממשלה בנבצרות? לא בטוח. האם היועצת המשפטית לממשלה תשוב על עמדתה בזמנו שנתניהו הפר את הסדר ניגוד העניינים? כנראה שכן, אבל זה לא אומר שהיא תגיד שצריך לקבל את העתירה. כך שבוודאי שיש פה כותרת משמעותית שעצם העובדה שבגץ ידון באפשרות הזאת, אבל זה עוד לא אומר מה יקרה בסופו של דבר. ונזכיר, מדובר בהסדר ניגוד עניינים שבו, ונתניהו חתום עליו לחלוטין, והוא לא אמור לעסוק בעניינים שיכולים להיות קשורים למשפטו או להשפיע, אבל לפני כ-4 חודשים הוא הודיע שהוא נכנס לאירוע, והאירוע הזה קצת מתנגש עם הסדר ניגוד העניינים. כן. תמר, תודה רבה, אנחנו נחזור מיד לדבר על זה. אבל קודם כל, לעוד אחד מהגורמים שמטרידים את המוחים, חבר הכנסת יצחק קרויזר מעוצמה יהודית, נבחר אתמול בכנסת לשמש נציג הקואליציה בוועדה לבחירת שופטים, ומיד הודיע שר המשפטים לוין שאין לו שום כוונה לכנס את הוועדה. אז שלום לך, חבר הכנסת קרויזר. שלום יערה לך ולצופים. אני לא יודעת אם לברך אותך. איך מברכים שהקואליציה בחרה בו לשמש בוועדה, ואז מיד הודיע שהתפקיד הזה חסר משמעות כי אין ועדה? אז קודם כל, תמיד זה טוב לברך, אבל באמת לעניין הוועדה הזו, אנחנו בעוצמה יהודית נותנים גיבוי מלא. באמת מתחילת החקיקה לשר לוין שמנהל את הנושא הזה של הרפורמה במערכת המשפט, אבל לדעתנו, לדעת סיעת עוצמה יהודית, אין טעם לכנס את הוועדה הזו מאחר, ובאמת אנחנו, הקואליציה, נמצאים במיעוט בתוך הוועדה הזו, ולא יכולים להביא באמת לידי ביטוי את תפיסת עולמנו. לדעתנו צריך לחזור לחקיקה ולשנות את הרכב הוועדה לבחירה ומינוי שופטים, ורק על ידי כך נוכל להביא באמת את תפיסת עולמנו, את האג'נדה שאנחנו הגענו איתה לכנסת ונמצאים בכנסת באמת מכוח המנדט שהציבור נתן לנו, והציבור שבחר בנו מצפה לראות בשורה במערכת המשפט בצורה של שופטים עם רוח חדשה, עם תפיסות עולם אחרות. אז למה התעקשתם בהסכם הקואליציוני לקבל נציגות בוועדה לבחירת שופטים אם אין כוונה לכנס אותה? תראה, אין ספק שהוועדה הזו היא חשובה, וכל שופט שנצליח להכניס למערכת שיגיע עם תפיסת עולם אחרת, ראינו את לא זה רק עכשיו, בפסיקת בגץ בנושא המסתננים. ראינו רק עכשיו מה דעתו של שופט אחד בתוך הרכב שדן בנושא המסתננים, ולכן כל שופט שאנחנו נצליח למערכת, זה חשוב. תראה מזאת, יש באמת פקק גדול. לא, אני שואלת שאלה אחרת. הרי עוצמה יהודית התעקשה שיהיה נציג עוצמה יהודית, במקרה הזה אתה, במסגרת הוועדה הזאת לבחירת שופטים. אם אין שום כוונה לכנס את הוועדה לבחירת שופטים, למה התעקשתם לקבל בה נציגות? אז אני חוזר ואומר, הוועדה הזו היא חשובה. יחד עם זאת, דעתנו שצריך להביא לחקיקה ולשנות את הרכב הוועדה הזו,
ולכן אנחנו סוברים שגם בנקודה הזו יש לנו את היכולת, יש לנו את הרוב הקואליציוני, לשנות את הרכב הוועדה כדי באמת להביא בשורה בתוך המערכת. כרגע באמת בחרנו, כמו שאת מציינת, את אותי בתור נציג הקואליציה מתוך סיעת עוצמה היהודית, כדי להיות חבר בוועדה הזו למקרה, וכן, השר לוין יחליט לכנס אותה, כן, שנוכל להביא בתוך המסגרת הזו את תפיסת עולמנו. בוודאי, אין לנו שום היגיון לכנס את הוועדה הזו כשאנחנו במיעוט, באמת מיעוט קטן בתוך היכולת לשנות. תראה, באיזשהו אופן השתלשלות העניינים מאז הבחירה שלך ממחישה למפגינים על מה המחאה, כי הרי לפיד, כמו שהזכרנו עכשיו, הודיע שהוא יעתור נגד לוין אם לוין לא יכנס את הוועדה, ובתגובה מה קרה מיד, הוחלט לתקן את חוק הסבירות ככה שהעילה לא תחול על החלטה של שרים לא לפעול בהתאם לסמכותם. ככה מתקנים חוק יסוד? צריך תשובה משפטית ללפיד, אז מכניסים את זה לחקיקה ראשית? לא, קודם כל אני לא חושב שיש ביכולתו של בגץ לאלץ את השר לכנס את הוועדה, וכבר ראינו שגם ציפי לבני, כאשר היא הייתה שרת המשפטים ולא הצליחה למנות שופטים מתפיסת עולמה, היא גם עצרה באמת את כינוס הוועדה ולא מינתה שופטים, אם אני לא טועה, כמעט במשך שנה שלמה. אז גם באמת אם השר לוין יאולץ לכנס את הוועדה, יש ביכולתו את הכלים למנוע באמת את בחירתם של השופטים, במידה ונראה שאנחנו לא מצליחים להביא תפיסת עולם שונה ממה שקיימת כרגע בתוך מערכת המשפט. לא, אבל זה סביר לתקן עכשיו את חוק עילת הסבירות על מנת להתמודד עם החשש מעתירה? העניין של עילת הסבירות הוא לא רלוונטי. יש לנו, כפי שאנחנו מדברים מתחילת הרעיון, ליבת הרפורמה היא שינוי הרכב הוועדה לבחירת שופטים. אפשר להתעסק כרגע בתיקון של צמצום של עילה כזו או אחרת. גולת הכותרת פה היא אותה ועדה שרק דרכה יהיה אפשר באמת להביא תפיסות עולם חדשות למערכת. זאת אומרת, בכלל לא אכפת לי מה קורה שם בדיונים האלה על עילת הסבירות, כי כל הסיפור הוא לא מעניין כל כך. הסיפור מאוד מעניין והוא חשוב, אבל עצם הנושא שאנחנו התחייבנו לבוחרים שלנו להביא תפיסת עולם אחרת למערכת, וכפי שאמרתי בתחילת הרעיון, ראינו איך נראית פסיקה של בית המשפט העליון, גם בנושא, ברור לכולנו, בנושא הזה של המסתננים, או להפך, אלה שהגיעו לכאן בצורה חוקית וחתמו על מסמכים, שכשנגמרת להם תקופת השהייה במדינת ישראל, הם צריכים לצאת. בגץ עדיין מתערב וכופה על מדינת ישראל את השינוי הדמוגרפי וההחלטות שלו עם תפיסת עולם אחרת. חשבתי שתרצה לתקוף את בגץ על ההחלטה עכשיו לדון בעתירה נגד נתניהו. בסדר, אז את רואה, אנחנו מחויבים לרפורמה, וכל יום שאנחנו לא מחוקקים אותה ולא מביאים בשורה לציבור שבחר בנו, יש כאן בעיה? באמת ציפיתם להחלטה אחרת בעניין נתניהו? אנחנו חושבים שראש ממשלה מכהן צריך לכהן ולהמשיך לכהן כל עוד אין איזה מניעה באמת משפטית או סבירה כזאת או אחרת שבאמת תמנע ממנו להמשיך לכהן. והממשלה הזו נבחרה בצורה דמוקרטית על ידי העם. ולכן יש לנו את היכולת הקואליציונית, את המנדט מהציבור, להביא את הבשורה שעליה אנחנו מדברים. לא, אבל זה קצת מהמקפצה בכל זאת להודיע שאתה נכנס לאירוע המשפטי כשיש לך הסדר ניגוד עניינים, והיועמ"שית כבר הזהירה אותך שזה בניגוד להסדר. זה לא שנתניהו לא הבין מה הוא עושה. בסדר, ראינו גם את תפיסת עולמה של אותה יועצת משפטית לממשלה, שתפיסת עולמה והדעות הפוליטיות שלה מתערבבות לה עם התפיסה המקצועית שלה, והפכה מזמן כבר לדמות פוליטית בשדה הפוליטי הציבורי, ביחד עם אותו ניצב מפורסם שהפך בן רגע להיות פוליטיקאי. לצערנו, ראינו שהפוליטיזציה נכנסת לתוך הדרגים הגבוהים ביותר של המערכת. לצערי, ראינו את זה במשטרה. לצערי, אנחנו רואים את זה גם ביועצת המשפטית. ואנחנו רואים גם את החלטות בית המשפט העליון בנושאים שהם בליבת השיח כרגע בחברה הישראלית. ויש כאן רוב במדינת ישראל שרוצה לראות את הדברים מתנהלים אחרת. חבר הכנסת קרויזר, תודה רבה. תודה לך, המשך ערב טוב. בהמשך ישיר איתנו עורכת הדין דפנה אולצלכנר, מגישת העתירה נגד ראש הממשלה מטעם ארגון מבצר הדמוקרטיה. שלום לך. שלום וברכה. את בטח מברכת דווקא על החלטת בית המשפט לדון בעתירה. בהחלט, בוודאי. אנחנו חושבים שזאת החלטה מאוד חשובה. טוב, תראי, לגופו של עניין. נכון שנתניהו הודיע שהוא נכנס לאירוע של הרפורמה המשפטית, אבל לכאורה אין שום ראיות שהוא עשה יותר מזה. כבר זאת הפרה של הסדר ניגוד העניינים שלו?
קודם כל, מאז הוא ממשיך ומעורב מכף רגל עד ראש, ולרגע לא פסק וגם לא מסתיר את זה. ויותר מזה, במסגרת תגובה שלו לבגץ, הוא גם הודיע והצהיר בפני השופטים, אני חולק על היועצת המשפטית לממשלה, אני לא מקבל את חוות דעתה. עכשיו, חוות דעתה, כפי שקבעו השופטים, היא הדין, היא משקפת את הדין, וכשהיא קבעה שאתה בניגוד עניינים ואסור לך, והוא אומר לה, אני חולק עלייך, כאילו הם היו שני משפטנים, ולא כאילו מדובר בנאשם בעבירות חמורות שיש עם אנקלון, שיש לו אינטרסים כבדי משקל לאפר את מה שהיא קובעת עבורו, וגם אם נזכור שבעתירה המקורית של ה-11 שופטים שהתירו לו לכהן, כשאנחנו ביקשנו שהוא לא יכהן כראש ממשלה בגלל המצב העוצמתי הזה, מה קבע בגץ? הם אמרו, רשמנו בפנינו את התחייבותו של המשיב להעמיד את עצמו להסדר. כן, ברגע שהיועצת המשפטית... מה אנחנו רוצים? זה לא רק אירוע משפטי. יש לו השלכות כלכליות ובינלאומיות שראש ממשלה לא יטפל בו? אז יפה, אני מסכימה שראש ממשלה צריך לטפל באירועים האלה. לכן סברנו שהוא, שהוא מנוע והוא מוגבל, והוא לא יכול לעסוק בהם, לא יכול לשמש כראש ממשלה. אנחנו חוזרים חזרה לאותה תקלה עוצמתית שראש ממשלה מצוי בניגוד עניינים ולא יכול לכהן. לכן, כן, בגלל שחשוב שראש ממשלה יהיה באירוע, לא הוא חייב לכהן. להיות. כן. זו אמירה מאוד קיצונית, כשמה שיש זה ניגוד עניינים בנושא ספציפי, וראש הממשלה לא טיפל בנושא המשפטי בעצמו, הוא טיפל בעניינים שמסביב. כן. לא, לא, חשוב להבין, נושא של כללי ניגוד עניינים מחייבים את נבחרי הציבור באשר הם. יש כלל אחד ברור וסדור, אסור לנבחר ציבור להיות מצוי בניגוד עניינים. למה? כי הוא פועל כנאמן עבורנו. התפקיד שלו זה לפעול רק לטובת האינטרס הציבורי, ולכן הכלל הוא מאוד חזק, אסור לו לכהן בניגוד עניינים. מרגע שלא הצלחנו לגדר את מצב ניגוד העניינים שבו הוא מצוי, כלומר שהוא יפעל אך ורק בתחומים שבהם הוא רשאי לפעול, תוך הבנה שהוא מוגבל בגלל ענייניו האישיים, מרגע שהדבר הזה פרוץ, הוא פשוט לא יכול להמשיך לכהן, כי הדבר המידתי הזה של להגביל את הכהונה בהסדר, נפרץ, זה לא יכול יותר להתקיים. תראי, בואי אני אגיד לך גם טקטית. בסוף באירוע, ראש הממשלה הוא גורם ממתן. הרי מי שהגיש את העתירה הם גורמים שאם אני קוראת נכון את עמדתם הפוליטית, הם צריכים להיות בעד כניסה של נתניהו לאירוע. תראו, הנושא הזה של ממתן או לא ממתן, קודם כל היועצת המשפטית לממשלה קבעה בזמנו שאם הוא רצה רק להרגיע את הרוחות, היא לא אמרה לו שזה אסור לו. הבעיה היא שהוא הולך במלוא העוצמה, חושב על כללים איך לשנות את עילת הסבירות כך או אחרת. היועצת קבעה במפורש שכל עיסוק שלו בעילת הסבירות הוא פגום בניגוד עניינים. למה? כי מחר לא יהיה עילת סבירות והוא יוכל לפטר יועצת משפטית לממשלה שהיא זאת שעומדת בראש כתב האישום נגד. זאת אומרת, ניגוד העניינים הוא כל כך עוצמתי והוא כל כך עומד בסתירה לכהונה שאין בכלל ספק בכך. אז זה לא משהו שהוא בא רק למתן. הוא מעורב, הוא מביע דעה, הוא אומר ומתראיין בארצות הברית, הוא אמר, את זה הוצאתי, את זה הכנסתי, פסקת התגברות, כן, זה לא, זה פה, זה שם. הבן אדם פשוט מעורב כל כולו בתוך הדבר הזה, ולכן הוא בכלל לא הכיל על עצמו את האיסורים האלה שהוא עמד בפני 11 שופטים, והוא גם מושתק מלטעון היום אחרת, כי הוא התחייב בפניהם. עורכת הדין דפנה הולץ-לכנר, תודה רבה. תודה רבה לכם. טוב, ואגב הרפורמה המשפטית, הקרע בין ישראל לארצות הברית גלוי ומעדד אפילו מבין המילים הדיפלומטיות, ונדמה שישראל ניצבת בפני פרשת דרכים מדינית דווקא בזמן שבו האיומים הביטחוניים גוברים. איתנו אלוף במילואים גיורא איילנד, שלום אדוני. שלום רב. לשעבר ראש המועצה לביטחון לאומי כמובן. טוב, יש חברים בקואליציה שרומזים שאם אין ברירה אז ישראל תסתדר לבד. זה רעיון מופרך? רעיון לא רק מופרך, אלא בעיקר מסוכן. וצריך להבין שקודם כל ארצות הברית בכעס אמיתי על ישראל, וזה לא בגלל נושא אחד, אלא בגלל שניים. אחד, כל נושא הרפורמה, על המשמעויות שלו במובן הדמוקרטי. והדבר השני, שאת הממשל האמריקאי הנוכחי מרגיז לו פחות, זה המדיניות דה פקטו של ישראל ביהודה ושומרון, כפי שהוא מפרש אותה, שאמנם נתניהו אומר דברים נוחים לאוזן, אבל בפועל ממשיכים להקים מאחזים בלתי חוקיים,
גוזלים אדמות פרטיות של פלסטינאים, מאפשרים לעשרות, אולי למאות מתפרעים יהודים גם לפגוע בתושבים ערביים, ובעיני הממשל האמריקאי בעצם ישראל סוגרת סופית כמעט את הדלת בפני אפשרות של הסדר מדיני, ולכן הכעס בעניין הזה הוא, כפי שאמרתי, כפול. ויכול עכשיו, להיות... למה זה מסוכן? כן, אני רוצה לשאול את עצמנו, אם אולי, אתה יודע, עוד לפני שאנחנו מדברים על הפסקת סיוע ביטחוני, או כל מיני צעדים דרסטיים, שבאמת עדיין רחוקים מאיתנו, יש כבר נזק בהווה, בעצם הכתף הקרה שאנחנו מקבלים מהאמריקנים, כי אולי האויבים שלנו רואים את זה ותופסים את זה כבר עכשיו כחולשה. נכון, אז זה באמת מתחבר להסתכלות איראנית על ישראל. ובעצם במילה אחת, מה שאיראן מנסה לעשות, ללא קשר לתוכנית הגרעין שלה, וללא קשר לניסיונות פיגוע בישראלים באשר הם בקפריסין או בטורקיה או בכל מקום אחר, בעצם איראן הגיע למסקנה, בראייתה לא בהכרח מסקנה לא נכונה, שאם היא תצליח לתאם מערכה נגד ישראל שבה השתתפו בו זמנית, או לפחות בתאום, גם חיזבאללה מלבנון, גם מיליציות פרו-איראניות מסוריה ומעיראק, גם ירי ישיר מאיראן עצמה, גם ירי מתימן, גם הפעלה של חמאס, גם סוג של אינטיפאדה שלישית ביהודה ושומרון, וגם גיוס ולו חלקי של ערביי ישראל, אם כל הדבר הזה קורה, ובמיוחד מתבסס על שיפור בנשק המדויק של כל אותם אויבים, ישראל לא תוכל להתמודד איתה. עכשיו, מבחינתם, זה מתחבר למה שהם מזהים כחולשה כפולה של ישראל. אחד, חולשה פנימית, כפי שכולנו מזהים, לא רק בשסע בעם, אלא מידת, הייתי אומר, רמה הולכת וקטנה של נכונות להתנדב ולעשות מטעם חלק מהכוחות המילואים החשובים ביותר. ופה הם צודקים בעיניך בהסתכלות הפנימית? זאת אומרת, כשאנחנו מדברים באמת על מחאת הטייסים וכן הלאה, זה משמעותי? א', זה משמעותי, אבל אני, מה שיותר חשוב זה באמת, איך ששאלת, איך האיראנים רואים את זה. אז הם רואים את זה, הם וחיזבאללה כמובן, שהוא שלוח שלהם כחולשה ישראלית פנימית, ובנוסף, ישראל נכנס למצב של בידוד בינלאומי. עכשיו, זה לא רק העניין של ארצות הברית. היחס כלפי ישראל בכל העולם הולך ונעשה יותר ויותר עוין, כולל מדברים שאנחנו כישראלים לא שמים לב אליהם ביום יום. למשל, יש הרבה מאוד התנהלות של חרדים, בעיקר בירושלים, במקומות כאלה או אחרים, שבזים ויורקים ומשפילים בעצם אנשי כמורה נוצרים או מקומות קדושים לנצרות. זה מסוג הדברים שמבחינתנו לכאורה זה פרחחים, אבל זה נתפס בעולם כאיזושהי התנהלות ישראלית, הייתי אומר, מזיקה ומסוכנת. אבל אם נחזור לארצות הברית, התמיכה האמריקאית זה לא רק עניין של באום ולא רק לעצור החלטות אנטי-ישראליות במועצת הביטחון ודברים מהסוג הזה. ישראל באמת בתלות מאוד משמעותית בהספקת נשק וציוד מארצות הברית. כן, לא, אבל כן רציתי לשאול אותך על הסיפור הפנימי, כי הוא כן מעניין חוץ מאשר האם יש נזק עקיף ממחאות הטייסים ואיך שהן התפסות. אתה חושב שיש נזק ישיר, שיש משמעות אמיתית, ביטחונית, ישירה לכמה מאות אנשי חיל אוויר שיפסיקו להתנדב לשירות מילואים? זה הרבה יותר מזה. תראי, לפי חוק שירות הביטחון, אפשר לחייב אנשים לעשות מילואים אם הם חיילים עד גיל 40 ואם הם קצינים עד גיל 45. מעבר לגיל 45 זו התנדבות. אם את בודקת את כמה מגדים הם מעבר לגיל 45, כמה טייסים פעילים הם מעבר לגיל 45, כמה מפקדים של תאי שליטה בחיל האוויר הם מעבר לגיל 45, כמה אנשי מודיעין וסייבר הם מעבר לגיל הזה, כמה אנשי מפתח במפקדות חטיבה, אוגדה, גייס, פיקוד ומטכ"ל, את תראי שרוב התפקידים הקריטיים האלה הם בעצם מאוישים על ידי אנשים שמעבר לגיל השירות שמחייבים אותם. אז אולי זה לא צריך להיות התנדבות. ולכן אם הקבוצה הזאת הוא חלק ממנה, הוא חלק ממנה, רגע, יכול להיות, אז תשנו את החוק. היום החוק במדינת ישראל הוא עד גיל 45. וכל האנשים האלה עושים מילואים בשמחה במשך עשרות שנים, בלי לשאול שאלות רבות לא על מי הממשלה ולא על מי ראש הממשלה. ולכן יש פה דבר שמשתנה באופן דרמטי,
ואם חלק ניכר מאותם בעלי תפקידים שציינתי אותם, יפסיקו להתנדב, יפסיקו להיות מיומנים, יפסיקו להיות חלק מהסיסטם, אז יש פה גם פגיעה אמיתית, ולא רק פגיעה תדמיתית, כפי שהאיראנים רואים אותה. כן, טוב, בעצמך היית מעורב לפני כמה חודשים באחד מניסיונות הפשרה האלה ברפורמה המשפטית, יחד עם אלבשן ופרידמן, ופרשת ממנו באיזשהו שלב. למה בעצם? אז תראי, אני מוטרד משני נושאים. אחד באמת מהרפורמה כפי שהוצגה, אני מדבר על כל החלקים שבה, לא רק הנושא הקונקרטי של היום, עילת הסבירות, אבל אני גם מוטרד בדיוק מהנושא שדיברנו עליו עד עכשיו, זה מה זה עושה למדינת ישראל במובן של החולשה הפנימית. אני יודע. ולכן חשבתי, אני עדיין חושב שנכון להגיע לאיזושהי פשרה. הסיבה שאני פרשתי, אם אני רוצה להיות מאוד קונקרטי, זה שנפגשתי יחד עם האנשים אחרים באותה קבוצה, גם עם לוין וגם עם שמחה רוטמן, באיזשהו יום רביעי מסוים, כמה שבועות אחרי שהרפורמה החלה, הצענו הצעה שמבחינתי אני בקושי יכולתי לחיות איתה, אבל אמרתי, אם יסכימו עליה, אפשר להסתדר איתה. אבל אמרתי גם בתנאי אחד, שאתם עוצרים את תהליך החקיקה הרגיל, מוכנים לקחת את עמדת הפשרה שלנו בתור עמדת מוצר חדשה. ומהרגע שהם לא קיבלו את זה, והמשיכו ביום ראשון שאחרי, בתהליך הרגיל של החקיקה, הודעתי מראש, וכך גם עשיתי אחרי כן, לא מצאתי לעניין הזה טעם. והיום אתה כבר לא סומך עליהם. אם אפשר, אני רוצה להוסיף. כן, לא, בבקשה. לא, אני אגיד לך מה הבעיה. יש פה כרגיל, כמו שקורה אצלנו הרבה, יש פה קצת דו-שיח של חרשים, אבל יש פה נקודה הרבה יותר מהותית, ואני רוצה אולי להדגיש אותה. ונתייחס לנושא עילת הסבירות, כי זה נושא על הפרק. לכאורה, צודקים אלה שרוצים לצמצם אותה, כי אומרים, מה זה סבירות? זה תלוי בשיקול דעת, ושרים יש להם שיקול דעת לא פחות טוב מאשר שופטים, ולכן תנו להם לנהל מדיניות, כי בסך הכל זה התפקיד שלהם. מה הבעיה? יש פה בעיה כפולה במדינת ישראל, והיא דרמטית. רוב השרים ורוב בעלי התפקידים, אם זה מפלגות סקטוריאליות כמו של סמוטריץ', בן גביר והחרדים, בעצם המניע שלהם זה לא מה טוב למדינת ישראל, אלא מה טוב לקבוצה מאוד מאוד קטנה, ולכן הם לא פועלים לטובת מדינת ישראל. והחלק האחר שזה הליכוד, ואם אני יכול לציין שרים כמו אמסלם, רגב, קרי ואחרים, גם הם לא פועלים לטובת מדינת ישראל, הם פועלים לטובת מיקומם ברשימת הליכוד הבאה לכנסת. ולכן יש פה שתי קבוצות סקטוריאליות, והנחת היסוד של בעצם של קיומה של דמוקרטיה, שזה של שרים או השלטון פועל לטובת המדינה כולה וכלל אזרחיה, לא קיימת היום במדינת ישראל. רגע, שופטים הם לא קבוצה סקטוריאלית? החלטות, לא, לא. כשאנחנו מסתכלים על רשימת החוקים שחלקם כבר חוקקו, חלקם בדרך ללא קשר לרפורמה. וכשאנחנו רואים החלטות ממשלה, ברור לחלוטין שהמניע של כל הדברים האלה הוא לא טובת המדינה, הוא טובת קבוצות מאוד מאוד קטנות, שבסופו של דבר אלה שלוקחות את המדינה למקום מסוכן. ולכן בעניין הזה אני חושב שצריך באמת להתעקש, קהילת הסבירות כפי שהיא כרגע מנוסחת, היא בלתי מתקבלת על הדעת. אלוף המילואים גיאורא איילן, תודה. בבקשה. טוב, אנחנו במעבר חד קופצים להתעדכן בפרסום של המשטרה מהבוקר כי פענחה את רצח מרגריטה לוי מלפני 20 שנה. מרגריטה נרצחה באילת כשהייתה בת 20, ואיתנו כתבנו אסף פוזיילו עם התגלית החדשה של המשטרה, שלמעשה פותרת את התיק הישן הזה, נכון? כן, התפתחות מאוד דרמטית. 20 שנה בדיוק אחרי שנמצאה בגן ציבורי באילת גופתה של החיילת המשוחררת מרגריטה לוי, אחרי שנאנסה ואז נרצחה. המשטרה עוצרת חשוד, הוא נעצר לפני כחודשיים, מאז הוא ערך המעצר שלו 14 פעמים, היום זה הותר לפרסום, בימים הקרובים גם יוגש נגדו כתב אישום. החשוד הוא סמי אבו אל-אסל, בן 51, מיפו, עבריין מין מורשע. חודש וחצי אחרי הרצח של מרגריטה לוי, הוא נעצר בחשד לעבירות מין, נשפט ונידון ל-13 שנות מאסר. כאמור, לפני חודשיים הוא נעצר, אחרי שכפה במחשב המשטרתי בעקבות פענוח במעבדה של המכון לרפואה משפטית, קפצה התאמה לדי-אן-איי שלו. מאז כבר יותר מחודשיים הוא שומר בחקירה שלו על זכות השתיקה. נאמר שאימא של מרגריטה אולגה
אמרה היום, זהו יום מרגש עבורי, מעול בעצב ושמחה. אני מקווה שהצדק יצא לאור, לפנינו דרך ארוכה עד הכרעת הדין, אבל על פי המשטרה, התיק הזה כבר סגור, גם בגלל ה-DNA שלו, שנמצא בכמה מקומות על גופתה של מרגריטה לוי, וגם בגלל שיש סימנים פורנזיים שקושרים אותו בצורה חד משמעית, כך אומרים במשטרה, לאותן סמיכות שעטפו את גופתה, היא הייתה עטופה וקשורה בקבלים באותו גן ציבורי. למשטרה גם יש איזושהי אינדיקציה שיש נשים נוספות שככל הנראה נפגעו מינית על ידי אותו חשוד, והיא קוראת לציבור, אם יש מישהי שמזהה את התמונות שלו, גם את התמונה מלפני 20 שנה וגם את התמונה היותר עדכנית, מזהה אותו ואולי נפגעה על ידו, קוראים לאותן נשים, אם יש כאלה, ללכת ולהתלונן. אסף, תודה רבה. תודה. עכשיו אנחנו לסערה סביב העיתונאי ארנון סגל, שתרם כליה תרומה אלטרואיסטית, באמת מהמעשים האציליים שאפשר לדמיין, וארנון הציב תנאי שהכליה תושתל רק ביהודים. ערב טוב, פרופסור יונתן הלוי. ערב טוב, שעבר ומבורך. מנהל בית החולים שערי צדק. קודם כל, יש בכלל שיקול דעת למנהל בית חולים אם לקבל או לא לקבל תרומה כזאת שיש בצדה תנאי? מנהל בית חולים לא מעורב בתרומות אלטרואיסטיות או אחרות. כאשר התרומה אלטרואיסטית היא לקרוב משפחה, אז ישנה ועדה, זה שני רמות של ועדה. כשהוא לא קרוב משפחה, ישנה ועדה מטעם המרכז הלאומי להשתלות, שהיא אמורה מורכבת מעובדת סוציאלית, אנשי אתיקה, רופאים, שנועדה באמת לבסס את האלטרואיסטיות של התרומה. ולו אתה בוועדה הזאת ויש תנאי כזה, מה היית עושה? כן. אז כדאי קצת טיפ-טיפה להרחיב פה. כמו שאמרת, זה באמת מהמעשים האצילים ביותר. כל תרומת איברים שנעשה דרך המרכז הלאומי להשתלות, וזה חלק גדול מתרומות האיברים, שזה גוף ממשלתי, לא מקבלת, ובצדק לדעתי, שום הסתייגות במתן התרומה. כלומר, אם בן אדם, למשל, רוצה לחתום על כרטיס עדי תוך הסתייגות, או בתרומה מאמת, המשפחה אומרת רק לא לערבי, אנחנו מוותרים על הכליה, למרות שזה מוצר מאוד נדיר, אבל זה בלתי אפשרי. העמותה הפרטית שהביאה כבר לאלף השתלות אלטרואיסטיות, לא מחויבת לכלל הזה, ולכן היא קיבלה. אבל אני בכלל רוצה לדבר על זה, שבכיתוב הנורא והמצער שקיים בחברה הישראלית היום, מערכת הבריאות היא שמורת טבע. בכל בית חולים במדינת ישראל, זה בולט מאוד בבתי החולים בירושלים, בגלל החברה המעורבת, בגלל ש-40% מתושבי העיר הם מהמגזר הערבי. אבל בכל בית חולים בארץ, את רואה רופאים ערבים, חרדים, חילוניים, שמטפלים בחולים ערבים, חרדים, חילוניים, זה ביום יום, בקורונה זה בא לידי סי, במסירות כן. בלתי רגילה. אני תכף אשאל אותך שאלה נוספת בהקשר הזה על מערכת הבריאות, אבל כן בוא נתמקד בשאלה או בדילמה האתית הספציפית, כי צריך לשאול פה, אני חושבת, שתי שאלות. א', גם אם גוף כזה עושה ככה וגוף כזה עושה ככה, אנחנו עדיין צריכים לשאול מה נכון, מה היינו עושים, כי יש מחסור אמיתי בתרומות כאלה, והן באמת מצילות חיים. ואולי אנחנו גם צריכים לשאול בכלל את השאלה, האם זה לא תנאי שהוא הוגן? זאת אומרת, אם אני יכולה לומר, אני רוצה לתרום רק לקרובי המשפחה שלי, למה אני לא יכולה לומר, אני רוצה לתרום רק לבני העם שלי? אז יש בהחלט אנשי אתיקה, ואני הייתי אומר שזה רוב אנשי האתיקה, שמצדדים בדעתך ואומרים, אם אני מוכן לחבול בגופי, לעבור, להיכנס להוצאות, עבודה, קצת לסכן את עצמי, למרות שהסיכון בניתוח הנצלת הכליה הוא סיכון מינימלי. אם אני מוכן לעבור את זה, אז אני גם זכאי לבחור. וזה דעה של רוב האתיקנים. אני חייב לומר שבחברה הישראלית זה דבר לא נכון. ואני הייתי הולך בהחלט לחומרה. את יכולה לטעון עוד טענה. גם התרומה של אלון סגל שמסייגת ליהודי, תקצר את התור לערבים שמחכים בתור. נכון. יש לך עוד טיעון כאילו בעד. בהחלט. אני חושב שמבחינת הנראות זה דבר, אני מוכן להשתמש בביטוי קיצוני שמעורר שעת נפש. האם בשורה התחתונה, אם הייתי ממונה על הדבר הזה, הייתי דוחה את הכליה, הייתי חושב על אותם אנשים שמחכים, בין 90 ל-100 איש בישראל, שנמצאים על דיאליזה, נפטרים, כי הם לא מגיעים לכליה. כך שהדברים הם מאוזנים, אבל אי אפשר להגזים בחשיבות ההדגשה, שהעניין הזה באמת מעורר הסתייגויות מאוד קשות. מה עוד? ואז היינו גם רוצים לשאול, זו שנאת חינם. הוא אמר את הדבר הזה כשהוא כבר בדרך לחדר ניתוח, לתרומה אלטרואיסטית שהוא כבר בחר אותה. אז למה להכריז? המסויגות הזאת שלו
היא מין הצהרה פוליטית, לא היה לה שום השלכות באמת לגבי הפעולה שלו. השאלה שלך היא קשה, היא מן הראוי לדחוק. ואז היינו שואלים גם את השאלה מה הגבול, נכון? כי שמעתי גם על מקרה של מישהו שאמר, רק ליהודי שומר מצוות. אפשר הרי תנאים על תנאים על תנאים, נכון? ונצטרך להידרש לשאלת... אחת הסיבות של דעת המיעוט בין האתיקנים, שהיו דוחים כליה כזאת, זה המדרון החלקלק שכרגע הצבעת עליו. להנגיע, ויש להטבים, ויש קבוצות מיעוט אחרות. מצד שני, מתנת חיים היא עמותה שהביאה עד עכשיו לאלף תרומות אלטרואיסטיות במדינת ישראל. את יודעת שיש יישובים שלמים שבהם אנשים מתגייסים ותורמים, נכון. ולכן לא בקלות צריך לוותר, אבל גינוי ציבורי צריך להגיע לדבר הזה. זה שנאת חינם, אין לזה שום טעם, ובמצב ששורר היום בחברה הישראלית, על אחת כמה וכמה. טוב, מכיוון שהזכרת את מערכת הבריאות כשמורת טבע בנוף הפוליטי, אין אלא לשאול אותך על ההחלטה של מועצת ההסתדרות הרפואית מלפני כמה דקות, שקיימה ישיבה, והחליטה שהיא מסמיכה את ההסתדרות לנקוט בכל האמצעים לרבות שביתה כדי למנוע את צמצום עילת הסבירות. מה עניין שמיטה להר סיני? מה לרופאים ולעילת סבירות? למה ההסתדרות הרפואית צריכה להתערב בדבר כזה? שמעתי את הכתבת שלכם, קטי דור, שמסבירה ומביאה דוגמה מסל התרופות, שהשם הנכון שלו הוא סל הבריאות. הייתה לי הזכות לכהן במשך 5 שנים לא רצופות כיושב ראש ועדת הסל, והיא אמרה, כאשר מערערים על ועדת הסל לבית המשפט העליון, ההחלטות של בית המשפט העליון הן ניתנות על פי מדד הסבירות, לא על פי מדד החוק שלא אומר, וגם ב5 שנים שאני קיינתי, היו פה ושם עירורים. אני חושב שאת מערכת הרפואה צריך להשאיר מחוץ לפוליטיקה. אני חושב שהשבטת מערכת הבריאות הוא עניין חמור ביותר. אם מישהו יוכיח, ולא השתכנעתי מקטי דור, שביטול עילת הסבירות באמת יביא, ואני לא רואה את זה כרגע, אולי משהו נסתר ממני, יביא באמת לפגיעה בהתנהלות הרפואה במדינת ישראל, תהיה הצדקה לנקול צעדים. אם לא, אני מציע לשמור על עצמנו כשמורת טבע. אתה מציע לא להישמע להנחיה לשבות אם תהיה כזאת? תראי, ארגון הסתדרותי הוא ארגון הסתדרותי, לא בקלות מפירים. אני מאמין שלא תתקבל החלטה כזאת. פרופסור הלוי, תודה רבה שהיית איתנו. תודה, תודה. תודה לך, יערה. אנחנו נצא לעוד הפסקת פרסומות קצרה ואחרונה. תכף חוזרים. תחזית בחסות. קולקציית מעברי התקרה של סטאר. לישון כמו סטאר. התחזית בחסות. קולקציית מעברי התקרה של סטאר. לישון כמו סטאר. בטוח גם אתם נתקלתם בסרטונים ובמודעות שמבקשים איתנו לפתוח את הלב ולתרום כסף להצלת חיים של ילד חולה. הערב בזמן אמת נראה לכם לאן באמת עלול להתגלגל הכסף שתרמתם עבור הילדים החולים, ונצא לחפש את האנשים שהפכו את המצוקה לתעשייה. למי תורמים את הכסף? למה תורמים כל כך הרבה כסף ואתם נותנים כל כך בעד? זמן אמת, הערב, אחרי החדשות. יש עקיפה בררנית. מאיה, יש חרדי אחד, מ-2019 עדיין מוצאים לו מהתחת מים שהמכתזית הוא הכניסה לו מהפה. אבל אתה לא זוכר מה היה באמונה. באמונה הביאו עריות. אתה זוכר את זה? נמרים. אם המשטרה רוצה להוכיח לי שהיא לא שמאלנית, שתכניס עריות. התוכנית בחסות. מטילדה, המחזמר, אוגוסט, בית האופרה תל אביב, קופת תל אביב. מילצ'ק, כמו בילדות. היית פעם בלב, נכון? הוא חזר מעבר, מילצ'ק יוטבטה. פסטיבל הקולנוע ירושלים, 13 עד 23 ביולי. עוברים דירה? משפצים? שומרת הזורע. ראית את כל הבית במקום אחד. תמיד ביחד. פסגות קרמל, רשת לדיור מוגן, בחיפה והצפון. יא, גם הוא עליי זה בומבה. כיף יחד עם גלידת שטראוס. וסטינגהאוס, מותג מעבררי תקרה אמריקאי. וסטינגהאוס, השקט שלכם. כשאני נכנס לפארק עתידים, אני מרגיש שהגעתי הביתה. פארק עתידים, תל אביב. מטילדה, המחזמר, אוגוסט, בית האופרה תל אביב, קופת תל אביב.
טעמים חדשים במקרר. אלפרו שיבולת שועל בטעם וניל, ואלפרו שקדים ללא סוכר. אלפרו, בא לי טוב. הכירו את שירי מרגלית. בעבר עבדה בחברת הייטק, והיום מחנכת ומורה למתמטיקה ולמדעי המחשב במודיעין. ומחוברת לחינוך. בואו גם אתם להשפיע בחינוך, להוביל את דור העתיד שלנו וליהנות מתנאי שכר משופרים. הכשרה יהודית לאקדמיים, ליווי אישי והעסקה גמישה. גם אני בחרתי להשפיע בחינוך. מתחברים לחינוך, משפיעים בחינוך. חפשו שער להוראה ברשת או חייגו כוכבית 6552. חזרתם אלינו, ברוכים השבים. 17 שנים למלחמת לבנון השנייה, אמש נסראללה שוב התגרה בישראל ואיים כי אם תפעל נגד האוהלים שחיזבאללה הקים מעבר לקו הכחול, העניין לא יעבור בשתיקה. כל ישראלי לא יג'ור על القيام بخطوه ميدانيه تجاه الخيمه لا لانه ببساطه بيعرف انه هذا ما بينسكت عليه بكل بساطه وانا اقول لكم ما بينسكت عليه اكيد ما بينسكت عليه والشباب انه بيعرفوا وعندهم توجيههم وبيعرفوا اللي لازم يشتغلوا اذا تم التعرض للخيمه. שלום, סגן אלוף המילואים יוני שטבון. שלום. חבר הכנסת לשעבר, מי שקיבל את איתור צל"ש הרמטכ"ל על הקרב בבינצ'בל, צריך לומר, מה שלומך? בסדר גמור. וכשאתה רואה את הנאום הזה של נסראללה, אתה נזכר בנאום קורא העכביש? זה נאום קורא עכביש, זה נאום שקורה ברקע של שנות ה-90, הסכמי אוסלו, החברה הישראלית מפולגת. נסראללה עושה אותו דבר. הוא מזהה מה קורה בחברה הישראלית, מזהה את הקרע, את הדילמה בעם, והוא יורה, הנאום הזה מכוון לאו דווקא למנהיגות, הוא מסתכל לחברה הישראלית והוא מדבר אליה. והיום זה לא אותו דבר? אני רוצה להגיד, מה שאני אומרת בדיוק, הוא עושה אותו דבר, הוא מנצל את המומנטום במרכאות לצערנו, שמה שקורה בחברה הישראלית, והוא יורה לשם. תראה, תמיד ביום השנה למלחמה, זה הזמן הזה שאנחנו רואים, נכון, אנחנו כבר יממה קוראים פוסטים ברשתות החברתיות של אנשים שנזכרים ושמזכירים לנו מה היה שם. אתה גם נזכר בימים כאלה? זה לא קלישאה להגיד שהמלחמת לבנון השנייה והקרב בבינצ'בל מלווים אותנו, מי שלחם שם יום-יום. לאו דווקא ביום הזה, ודאי שאנחנו שבוע הבא מגיעים לכל ההזכרות של הלוחמים והחיילים והמפקדים. אבל המלחמה הזו, כמו כל מגע עם מפגש עם המוות, מפגש עם האויב, וכמובן משמעות מאוד אדירה, נותן לך תחושה של משמעות לחיים. אני מתעורר בבוקר, אני יכול להגיד בצורה יומיומית, זכיתי להישאר בחיים, יש לי חבר מפקד שנהרג מטר לידי, למה נשארתי בחיים? ונתתי את משמעות לחיים. כל אחד לוקח את זה למקום אחר. זה בריא? אני חושב שבמנעד הזה, ודאי שמלחמה זה לא דבר בריא. ומלחמה לוקחת הקצוות. אני חושב שזה בריא במובן שאם אדם לוקח את התחושה של משמעות לחיים ועושה עם זה פעולות חיוביות, ודאי שזה בריא. אם אדם נכנס לדאון, לדיכאון, או חס וחלילה לפוסט-טראומה, זה כבר אירוע אחר. והקצוות האלה אפשר להגיע אליהם מהר מאוד. כולנו יודעים שיש אנשים ששנים אחרי המלחמה או אחרי לחימה, אם זה יום כיפור ואם זה מלחמת לבנון השנייה, דברים צצים וצריך לטפל בהם. חברים שלך? ודאי. אנחנו גם כמפקדים, וגם כלוחמים עסוקים ברמת הפלוגה, ברמת הגדוד, ברמת לעקוב, ויש סיפורים אישיים שלא, כמובן, אנחנו בתקשורת פתוחה. כן. שמטפלים בהם עד היום, עדיין. חברך רועי קליין, שנהרג בסיפור גבורתו, נלמד ובצדק עד היום, כשמשתתח על רימון כדי להציל את חבריו, הוא בוודאי הדמות שאנחנו נזכרים בה, או בוודאי שאתה נזכרת בה כמי שלחם שם. אני שואלת את עצמי עד כמה זה עדיין האתוס שלנו, כמי שמדברים היום על חוק יסוד לימוד תורה, כמי שמדברים על השוואת מעמדם של לוחמים למעמדם של אברכים. ואני שואלת אותך דווקא כבוגר הר המור. רועי קליין זה מודל של אדם שהרצנו אותו בחיים. לפני שהוא קפץ על רימון. ומה זה הרץ אותו בחיים? זה אדם של שילוב מלא חיים, של לימוד תורה מצד אחד, למד בישיבה באלי, הקים בית שמלא ספרי התורנית, אפשר להיכנס לבית של אשתו וילדיו, גלעד ויואב, ומצד שני לוחם באגוד, מפקד נערץ, שהרץ אותו לוחמים דתיים וחילונים, שילוב מאוד מאוד שלם. האם אפשר להשוות את זה לדיון שקורה היום? אני חושב שחברה הישראלית מתחילה לברר לעצמה, קודם כל, מהו ערך לימוד התורה?
גם אנשים שלא אוהבים, ואני גם חושב שזה מצווה להתגייס לצבא הגנה ישראל, וזה זכות להתגייס. אבל קודם כל, האם אני, שאני ניגש את הציבור החרדי, האם אני גם מעריך את לימוד התורה? כנ"ל הפוך, האם הציבור החרדי יודע להעריך את אנשי הצבא ואנשי החיל ואנשי ההייטק, במידה ותהיה הערכה הדדית, רק כך אפשר להביא לפתרון. מה זה הערכה הדדית? אתה יודע להסתכל על הציבור החרדי או על ציבור האברכים ולהגיד זה שווה ערך לרועי קליין, ללוחמים כמוך? אני אגיד את זה בצורה פשוטה. היום, מה שקיים ברחובות קפלן ובמקומות אחרים, ובירושלים, בהפגנות אחרים, זה בדיוק הדיון הזה, זה דיון על הזהות היהודית של המדינה. ואם רוצים לגעת, כולנו יודעים שזה כבר לא צמצום הסבירות והרפורמה, זה הרבה יותר עמוק, זה יושב על תהליכים חברתיים. אגב, אני שמח שהם התפרצו. אני חושב שכך החברה הישראלית, מתי שהוא צריכה להתחיל לברר, זה כואב. אבל כן, אני, כשאני מסתכל על הציבור החרדי, קודם כל אני אומר לעצמי, אני רואה ערך שיש מדינה שמעריכה בלימוד התורה. אני אומר את זה פה כסגן אלוף, כמי שלחם וכמי שנרגו לו חברים. מה שאני כן תובע מהציבור החרדי, זה שמי שלא מסוגל ללמוד תורה, או לא מסוגל לשבת, שיבוא ויתגייס, ושהשיח הזה יתחיל להתקיים, נוכל להגיע לעמק השווה. יוני שטבון, תודה שהיית איתנו. תודה, תודה רבה. זהו, אנחנו מסיימים כאן. את כל הכתבות והמשטרים שלנו אפשר למצוא באתר וביישומון כאן, בעמוד כאן חדשות ביוטיוב וביישומון כאן בוקס לטלוויזיות חכמות. אחרינו, מהצד השני עם גיא זוהר, אחריו, שבע עם קרן אוזון. אנחנו נהיה כאן בעוד שבוע בדיוק, להתראות בינתיים.